פרויקט בניינים ירוקים זה פרויקט ייחודי שנותן פתרון גם חברתי וגם סביבתי למגדלי המשרדים. אנחנו אוספים פסולת למחזור ממגדלי משרדים רבי קומות. והייחוד שבזה זה שאנחנו מעסיקים אנשים עם מוגבלויות שמוכרים כ-100% נכות על ידי ביטוח לאומי. והם למעשה הופכים מעול ונטל על החברה לתרומה לקהילה ולסביבה. העובדים מגיעים מדי בוקר לבניין, מרוקנים את מכלי המחזור המלאים ומעמיסים את זה על העגלה. עם העגלה הוא משנה את כל הפסולת המחזור למתקן הריכוזי. פסולת נשקלת, נרשמת ומיד מועברת למפעל המחזור שאיתו אנחנו עושים שיתוף פעולה. כל רכישת הציוד מתבצעת על ידינו והשירות למשרדים ניתן ללא תשלום. התחושה שלנו שבזכות מענקי פורד אנחנו התפתחנו וגדלנו. החזון של הפרויקט הוא לתת מענה לכמה שיותר מגדלי משרדים. אנחנו בשנה הקרובה שואפים לפחות להכפיל את כמות המגדלים ולתת עוד מענה לעוד מגדלים ועוד משרדים.